שכן מצינו באבויסינו שמולו ולא יטוב לו. טוב על ולא ימל, אז רבי שיעור אומר הרי זה גר, שכן מצינו באימויס שטוב לו ולא ימולו. ופשטי צריכים אחד יגיד היום סברה כזאת, יגידו שהוא המורץ גומור, מה אתה מביא ראיה מהאמהות שלא מלו, מה יש למול שם. אבל רואים שזה שיטה בגמרא בכל אופן, רבי שיעור הזה כזה. ולא ימולו, טוב לו ימל. מעל ולא יטוב על, אינו גר, עד שאימל ביידבול, וככה הלוכה. שאת מראה, ורבי שיעור אינה מן אלף מאובויס, ורב לייזר אינה מן אלף מאימויס, וכי תימה אין דונים אפשר משהי אפשר, כי מה יש למול, וכו' וכו'. אומר רשי, באבויסינו שמולו, אומר רשי, חשוב, בימי מוישה, כשיוצאו ממצרים, ויוצאו מכלל בני נויח, לקבל התוירו ולקבל פני שכינו. כתוב פה ברשי לכאורה, שעל ידי קבלת התורה, כלל ישראל נהפך מבני נויח לדין של בני ישראל. אבל הלשון ברשי קצת קשה. רשי אומר, עוד פעם תלושן, תשמעו, בימי מוישה, כשיוצאו ממצרים, אז מה, בזמן שיצאו? עוד לא. אולי בגלל שכתוב בפסוק, בוציאך הישום הזה, תעבדו נסלקים על האור הזה, זה המטרה של היציאה. ויוצאו מכלל בני נויח לקבל התוירו ולקבל פני שכינו. זה הפוך מהסדר. הסדר היה מקודם וירד השם על הר סיני ואחרי זה יקבל את התוירו. למה רש"י מקדים לקבל את התוירו ולקבל פני שכינו? הפוך היה הסדר. אז אתה צריך לקבל פני שכינו, וירד השם על הר סיני זה יקבל פני שכינו, ואחרי זה ימתנו תוירו. מה רש"י הופך את הסדר פה? חשבתי, שרשי אפשר ליישב אותו עם עוד שני רשיס. יש רשי באבידי זורי, דף ג' עמוד א', אבידי זורי ג' עמוד א', אומר רשי, דיבור המסחיל נמרויד, נמרויד, אבידי זורי ג' עמוד א', אומר רשי, הישליך הסברו מובינו באור קסדים, על שלא יקיבל אולוב לבד אבידי סקחובים, שנסרו לבני נויח, ואברהם בן נויח הוא, שלא יהיו בשעס מתן תוירו. רשי באבידי זורי, לא בני סוסחור, זה גם טוב, אבל זה רשי, מה כתוב פה? אברהם בן נויח, למה? כי הוא לא היה בקבלת סתירה. אז כתוב פה ברשי, שממתי מתחיל קבלת סתירה? ממתי מתחיל דין של בני ישראל מקבלת סתירה? זה רשי אחד. רשי בנון א' באבידי זורי בהמשך. נון א'. אומר רשי. בני נויח, דיבור המסחיל בני נויח, בנון א' אבידי זורי, כל זמן שלא ניתנו תוירו, אף ישראל נקרו עם בני נויח. עכשיו, אני רוצה לחדש ברשי, שרשי סובר שהיות וכתוב במורו, שם שם לחוי קומישפט ושם ניסו, ורשי על התוירו אומר שנקבלו מקצס דינים ושבס ופורה אדומה, אז מתנתוירו מתחיל כבר ממורו, מתנתוירו מתחיל ממורו, אז מה יוצא? שרשי לא מתנגד לשיטה שלו שם, מתי נפחים מבני נוח לבני ישראל? ממתן תוירו. אבל מתי מתחיל מתן תוירו? אז רשי סובר שמתן תוירו מתחיל ממורו. תכף אני אראה לכם תסס כזה. אבל קודם, אם נאמר ברשי כך, אז הרשי ביבומס נפלא מאוד. רשי אומר שאבויסינו בימי מוישה כשיוצאו מצרים ויוצאו מכלל בני ישראל לקבל הסתוירו ולקבל בני שכינו. מקודם היה קבול הסתוירו במורו, ואחרי זה וירד השם על הר סיני. אז הרשי פה ביבומס, הסדר הוא נפלא. היסוד הוא ברשי בשלושה המקומות האלה, שמה שמקבלת התורה נקראים בני ישראל, ועד קבלת התורה זה בני נויח. השאלה היא מתי מתחיל קבלת התורה. אז משמע מפה לכאורה, שאם נאמר שקבלת התורה מתחיל במור, כמו שרשי מביא על התורה, אז רשי ביבומס גוואלדיג, הלא שוין, קבולס תוירו וקבולס בני שכינו, כי זה היה הסדר לפי רשי, מקודם מורו ואחרי זה וירד השם על הר סיני. בסדר? זה שלושה רשי. עכשיו, יש תוספות בהויריאס,
יש תשס בהויריאס דף חס עמוד בייס. גמרא אומרת שם בהויריאס חס, גמרא אומרת שם שמי שעובד עביד אזורי כאילו כפר בכל התריקולה. ומי שכופר בעביד אזורי אז כאילו מוידה בכל התריקולה. למה? כי זו מצווה חשובה מאוד. אז גמרא אומרת, מאיפה אני יודע שהיא מצווה ששקולה ככל המצווס? מי זה? אבדו אימר זה עביד אז כחובים. דבי רבי תנאו מקרו, מאיפה יודעים את זה? כי כתוב בתורה, אשר דיבר השם אל מוישה, וכסיב אשר ציבו השם עליכם ביד מוישה. איזו היא מצווה שהיא בדיבורו של הקודש ברוך הוא וציבו על ידי מוישה? ואומר זה עביד אז כחובים. ותנא רבי שמו אלו אימר, ולא ילכו מפי הגבורו שמנו. שמעו דרך, לכן הרי כתוב בחוינים, שאפילו על מחשוב הם מענישים בעביד אזורי, כי זה שמעו מפי השכינה, השאר זה היה הרי מוישה. כתוב, דבי רבי שמואל תנא, כתוב למין היועים אשר ציבו השם והלו לדוירויסייכם. איזו היא מצווה שהיא נמרו בתחילו, ואוי מר זה עביד אז כחובים. שואל את הגמרא, עביד אזורי נמרה תחילה בתוירו? והאומר מהר, עשר מצווס נצטבו ישראל במורו. מה אתה אומר שעביד אזורי נאמרה? יש את העשר, מורו זה היה תחילה. ושם נצטבו כלל ישראל בעשר מצווס. מה שמביא רק פורה דומה ודינים ושבס. אבל חזל, הגמרא אומרת ככה, תכתיב ואוי יום שמי תשמע לכל השם הלקיחו. אלא מחבר אותו שם מיקורו. ההוכחות הקודמות. יש תוספות פה, אני קורא, תיסס. והאומר מהר, עשר מצווס נצטבו במורו. שואל תויספס, למה גמרא דנה ממורו? למה גמרא לא שואלת? אתה אומר שעביד אזורי זה המצווה הראשונה? אצל אברהם אבינו כבר היה מילה. אצל אברהם אבינו כבר היה עבר מן החי. הנה, הדלוי מייסה מהנה דכתיב בעדיה כגון מילה לאברהם, שפיכוס דומים, דכתיב שויפך דם אודום וגילוי הרייס. למה גמרא לא מביאה? אתה אומר מורו זה התחילה? לפני זה עוד היה. אומר תויספס, משום דהך נצטבו ישראל והוסום בני נויח. אז מה כתוב בתייסס? שמה שהגמרא מביאה ראיה ממורו זה נצטבו ישראל. אז כתוב פה בתייסס שמתנטוירו מתחיל במורו. זה תויס בהויריאס, דף חס עמוד בייס. עם התייס הזה, אז השלושה רשי מסתדרים. גם הרשי הסדר שלו ביבומס, שמקודם היה מתנטויר ואחרי זה כבוס פני השכינו, כי מקודם היה מורו ואחרי זה, וזה לרשי שיתוסף בדף ג' ובדף נונל בבית אזורי, שממתנטויר נקראים בני ישראל. ואיפה אני יודע שמורו נקרא מתנטוירו? כי תוסף אומרים, למה לא מביא ראיה מאברום אבינו על שפיכוס דומים ועל מילה? כי זה היה בני נויח, ופה מה שמביא ממורו זה בני ישראל. איזה בני ישראל? זה היה מתנטוירו, זה תרד לא זה מתנטוירו. נפלמוית. נו, ויש תייצר, זה הרי כזה כתוב מפורש, רק התוספות הולך על מה שגמרא מדברת, ממורו. נו, אז מה מורו? זה בני ישראל? הם עוד לא ימתנו תוירו? אז כתוב בתייסס פה, אחרי התוספות הזה אני יכול לומר שרשי גם סובר ככה, ולכן רשי ביבומס הסדר שלו נפלא מועיל, מקודם היה מתן תויר ואחרי זה קבל בני השכינה, כי אם מורו מתחיל, אם מתן תויר מתחיל ממורו, אז ממילא היה קבל בני השכינה אחרי מתן תוירו, אז הסדר ביבומס נפלא מועיל, אחרי שהתוספות אומרים מפורש שזה נקרא בני ישראל במורו, אז הפשט שזה מתן תויר מתחיל אז. עכשיו ככה, באור זרוע כתוב לא ככה. זה כתוב בתייספס, וזה כתוב ברשי, כמו שאמרתי, אבל באור זרוע לא, איפה אור זרוע? בהלכויס ערב שבס. אני קורא לכם אור זרוע, הלכויס ערב שבס. הלכויס ערב שבס, דף א', אומר האור זרוע ככה. לומדנו ששבס נמרו לבני נויח. שכל זמן שלא יקיבלו ישראל לסתוירו, נקראו בני נויח, ונשנס בסיני כי דכתיב בסרס הדיברויס, זוכר השם השבס לקאצ'וי. אז מה כתוב בבאו זרוע? שבס ניתנו לבני נויח, איפה? במורו. כי כל זמן שלא היה מתן תוירו, עוד כלל ישראל נקראים בני נויח. אז כתוב פה דרך אגב, במילים האלה בבאו זרוע פה, שמתנתרו לא מתחיל ממורו, מתנתרו מתחיל ממתנתרו אמיתי בבר סיני, ואז נקראים את בני נויח. אז הוא אומר, מעטו יש לו אמר, שעקו מוזורים על השבז. גוי צריך לשמור שבת? שואל האור זרוע. למה? דאמרינא פרק 4 מידה בסנהדרין, אומר רבי יוסי בר חנינא,
כל מצווה שנאמרו לבני נויח, ונישנס בסיני, לזה ולזה נאמרו. יש גמרא בסנהדרין מלכז, מי זה המנדום? הרב יוסי בר חנינא, מה הוא אומר? שכל מצווה שנאמרה לבני נויח, וחזרה ונשנתה בסיני, לזה ולזה נאמרה. אני אומר לכם הרי, שכל על ישראל נקראים בני נויח עד מתן תוירו. אז במורו הם עדיין בני נויח, ואז נאמרה שבס, וחזרה ונשנת בסיני, אז לזה ולזה נאמרו. אז מה יש? אז אולי לפי רבי זכנין, אז באמת גוי צריך לשמור שבת. אז הוא שואל, ואם כן תיקשה, הבהי שמעת אומר רב שמעון בן לוקי, שמביא את הגמרא בסנהדרין דף אחד קודם, זה נ"ט עמוד א' וזה נ"ט עמוד ב', זה עמוד אחד קודם. רב שמעון בן לוקי שאומר, עקום ששוב אז חייב מי זה, שנאמר יום ולילה, איש בו יסו. איזה אדרבה, מצווהו על השבס. יש פה אור זרוע, זה רישיינים, זה לא משחק ילדים. יש אור זרוע ששואל שאלה בומבסטית. מה השאלה שלו? איך ריש לקיש אומר בסנהדרין, כמו כל ילד יודע, עקום ששוב אז חייב מיסו. הרב יוסי בר חנינא, שהוא תנא, הוא המוירו, והוא תנא, והוא אומר שכל פרשה שנאמרו לבני נויח, ונישן בסיני, לזה ולזה נאמרו. והרי זה נאמר במורו, ובמורה למדים של בני נויח עוד. אז יש פה מצווה לשבות, איך זה? אומר אור זרוע בדויחק. עד רבי מצווה על השבס מדי רבי יוסי בר חנינא. ככה שואל האור זרוע. אומר האור זרוע, מי הוא יש לו אימר? דלסימן במילתו באלמה איתמר, כי הלכויסאו לנמרו קיים בסיני, ואחרי אמרינו הוסם גם במילה ושר מצווס. טוב, זה רישיינים. מה אומר האור זרוע? שמה שכתוב ברשי על התוירו, שבמורו ניתנו שבס, וכל אחד יודע שבמורו ניתנו שבס, אני אבדוק את זה עוד. אבל ככה כתוב פה, זה רק לסימון המילצה, זה לא ממש שבס, זה דמם שבס, הזכירו את השבס, משהו כזה, אבל זה לא ניתנו שבס, אם חויסאו, נאמרו רק בסיני. כך אומר אור זרוע, רישיינים, הוא לא מביא מקור, אבל זה הוא אומר, אחרת, מה? המלוכס, הלוכס, לא נאמרו, הזכירו שבס, ישמח מוישה מתנס חלקו, הזכירו שבס, אבל לא שאמרו את ההלכות, זה לא נקרא ניתנו שבס עוד. אז זה לא פר, מה הוא רוצה להרוויח? הרי השינה שלו הייתה, זה פר של נאמרו לבן נויח וחוזר בני בסינה, לזה או לזה, כי זה היה בשם חנינה. זה לא נקרא נאמרו. במורו זה לא נקרא נאמרו. אז אין פה קשייה, ככה אומר אור זרוע. אבל בפשטות זה לא משמע ככה, אבל לכאורה, ככה הוא שואל. במזרוחי ראיתי בראם, יש לי אותו פה, על מה שכתוב, שום סום לחויקו משפט ושום ניסו, ושם רשי מביא על התוירו שמה, ששבס ניתנו, אז המזרוחי שם במקום אומר, ניתנו ללמוד ולא לקיים. רק להגיד שיעור בלכה שבס, אבל לקיים עוד לא, לקיים רק, ויש לו זה ממתן תוירו, בהר סיני. יוצא אם ככה, שזה לא פרשו שנאמרו לבני נויח, אפילו אם לא מעביד. עוד דבר, רואים מהאור זרוע שהוא לא לומד כמו תוספות באוריות. תוספות בוריות הראשונים על הגמרא, מה אתה מביא שהמצווה הראשונה נאמרה במורו, עשר מצווה, בוא בוא, תביא מאברום אבינו. אומר, מה אתה אברום אבינו? אברום זה דין בני נויח, מורו זה בני ישראל. מה זה בני ישראל? כי ממתן תורה זה בני ישראל. אז הפשט שבטייס כתוב שמתן תורה מתחיל במורו. לפי זה רשבי ובומס נפלא מאוד אמרנו, כן? וזה מתאים לרשבי ואבי דזורי בשני המקומות. באור זרוע כתוב לא ככה. האור זרוע אומר, כל זמן שלא ניתנו תוירו, נקראו בני נויח. שכל זמן שלא הקיבלו ישראל את התוירו, נקראו בני נויח. ונישנס בסיני. אז האור זרוע כותב שלא, אז אם אחד שואל את השני, ממתי כלל ישראל נקראים בני ישראל? אז יש פה אור זרוע שאומר רק ממתן תוירו אמיתי, מהר סיני. ויש תוספות בוריות שאומר ממורו. ורשי ביבומס מסתדר עם זה נפלא, ביבומס ממבוב. יחד עם רשי, בבית הזורן, ג' ונון א', זה בינתיים. זרוע מתכוון לשאר הדברים גם כן, במורו? מדי. כן, הוא אומר מפורש, הוא אומר בסוף. מי הוא יש לו אמד לסימן מילטו באלמו איתמר, כי הלכוסיה לו נמרוקים בסיני, והכי אמרינן הוסום גבי מילה ושאר מצוויז. שאתו שזה רק מודמנט, אבל זה לא נקרא שלמדו את ההלכות. אז אם הגמרא אומרת עשר מצוויז נמרו במורו, זה רק נזכרו לסימונה במילצי, אבל זה לא נקרא פרשו שנישנס, פרשו שנמרו, זה לא פרשו שנמרו. זה מה שכתוב פה. במזרוחי אמרתי כתוב על שום סום לא חיכו משפט, בדס רשי הוא אומר, זה ללמוד ולא לקיים. אז לכן זה לא נקרא, כן? ככה אומר. אני אומר ככה,
הרי ידוע, אתם יודעים, הרי הפרשס דרוכים, זה כל אחד יודע את הפרשס דרוכים, ששואל הרי המשנה מלך פרשס דרוכים, איך קיימו האבות כל התורה כולה, אם יש להם דין שם לנויח. רשי ברבי דזור אומר, נמרויד, אברום בן נויח הוא שלא היה במתן תוירו, גם יצחוק, וגם ינקב לא היה במתן תוירו, אה? נו, אז הדין בן נויח, אז איך הם קיימו כל התורה כולה קודם שניתנו המשנה בסוף קידושין, בגמרא ביומה, כופחס, אפילו רובי תפשילין, עקב אשר שומע אברום בקוליל איש ממצווי סך וקוי סך וקוי סך אפילו אהוב תפשילין, איך זה מסתדר? הרי עקום ששובס חיים איסה, בנויח ששובס חיים איסה, אז המשנה מלך מפלפל. אז יש תירוץ ידוע מההפלאה, הבעל ההפלאה, רבו של אחסם סויפר, בפונים יופס פרשס ישרוי, הוא אומר שאצל גוי הרי הלילה הולך אחרי היום. אצלנו ויהי ערב ויהי בויקר, היום הולך אחרי הלילה. אצל בנויח זה כמו בקודשים, משנה בחולין פי גימל, שבקודשים הלילה הולך אחרי היום. אז הוא אומר שגם בבן נויח הדין ככה, וממילא הם עבדו מוצא שבץ. והם בשבץ הם שמרו. אז מצד דין ישראל שמר שבת מיום שישי עד מוצא שבץ. במוצא שבץ הם עבדו. ואצל בן נויח הרי הלילה הולך אחרי היום. אז ממילא הם עבדו בשבץ. כך אומר אפלואה. דרך אגב, רב קוויגר עוסק בעניין הזה. שוב עשר מקוויגר באשמוטויס, בחלק א', סימן קוף חוף א', יש שם דין בקוויגר בסימן קוף חוף א', בסוף התשובה אומר בקוויגר ככה, הלושן, דבר מעניין, זה שייך יותר לחוץ לארץ, זה יותר נהוג, אבל צריכים לדעת את זה. סימן קוף חוף א', רק שנייה. בתשובה, אני רק מזכיר כדי שנדע על מה הוא מדבר באשמוטס. התשובה כתוב בסוף התשובה, בסוף סימן קוף חופה לכתוב, ודרך גררה אעורר, אומר בקוויגר. אגב, אני רוצה לעורר, במה דלא יפה עושים שמחזיקים משרתת נוכרי, שמחזק את עצמה להתגייר, ונוהגת בכל דובר כישראלית ממש. דמצווה זו עבירי. הוא אומר, הרבה עושים בבית, יש להם משרתת גויה, שהיא קנדידט, היא מועמדת להתגייר, והיא מקיימת מצווה כמו ישראל. זה עבירו גדוי לו. למה? דשובטת בשבת לשם שבס. היא שובטת שבת. ועקום ששובס חי מיסה. ויאסור על אסס כן, דבנויח ששובס חי מיסו. ורוי למחויז בזה. אוי שתתבול לשם גיירוס. ממה אפשר? לא נשחק את המשחק. או שתתבול לגיירוס, אז אם תהיית, שתהיה גיורת, אז תהיה בסדר. אבל אם לא, מה פתאום? אוי שתעשה איזה מלוכו בשבס. ידידו יקיבה. ואיגר, מוכה בעניין הזה. אז באשמוטס לתשובה הזאת, על העניין הזה, מביא רב קוויגר תף, לא, הנה. אחרי זמן רב, נתפס מהגויין רפינחס הצל. אף לא, ספר פונים יופס על התוירו, קוסה בפרשס נויח, דעזורו דיועים ולילה לא ישבויסו, היא רק שלא יהיו שופטים כל היועים ולילה של האחרו. ולילה של האחרו. והד קוס וטייסס הנדרין, הד הלב דיועים ולילה לא ישבויסו, אינו בכלולו דנמרו ולא ינישנס, דלישראל נמרו. תוספות אומרים זה נאמר לישראל ולא נאמר לבן נויח. דרי נצטבו ישראל לישבויס בשבס, אב דאף של לקיים בדרך הנל, שזה גם הולך לבנויח, רק זה ליום של האחרוב, מכל מקום, מכמה דרושס מקרוי מוכר דאף שיחולו שבס ויום כיפר סמוכים, שבס ויום כיפר סמוכים, זה לזה, וצורך לישבויס יום ולילה של האחרוב, אין שום, כי זה יום כיפר, ולפי זה יש לו אמר, דאין צורך למחוס לשפחות שלנו מלשבות בשבת, כיוון דאוי סימלוכו בערב שבס ובמוצא שבס. אז בערב שבס הם עושים, זה בסדר, והם עושים גם במוצא שבס, ואצלהם הרי זה עוד שבס. אז היא לא שובטת בשבת, שבת היא מסגל, אבל במוצא שבס, כמו שאפלוי אומר. אולם, אני יודעתי, אין קיום לדברי הגויין הנעל, דמכן עדיין ניקשה לרשלוקש, לסביר לחוצה שיר מוטה, עושה פלפול שלם לפי חוצה שיר, ושבס וכיבר מצטרף וכו' וכו'. אבל כיוון מזכיר פה את האפלוי הזאת. אם יום טוב יוצא ביום ראשון. נו, אותו דבר. אותו דבר. כמו יום כיפר. מוצא שבת. מה? מוצא שבת. כמו שם, אוכל נפש זה מותר, ויום כיפר גם זה אסור. אז הוא מדבר על שביסי שלכן הוא מזכיר, יום כיפר שבת, שהכל אסור. מה סברום אבינו
מי אומר שחל בזמנו כזה דבר? ואיזה חול, יכול להיות שכן, ראייה על זה, בזה אפשר לעשות קושיות? אז לא חל בזמנו. אז בזה, הרי, בגמרא יש שיטה שביום כיפר יכול לחול ביום שישי, לפי הלוח שלנו לא יכול. גם על זה יש עוקבי היגר דרך אגב. סימן, סוף סימן ה' סוף סימן ה' יש עוקבי היגר חשוב שדן בנוגע למוקצה מחמס יום שעובר. מחלוקת רש"י וטויסס. אז אחד הראיות של עוקבי היגר שלא אומרים מוקצה מחמס יום שעובר, שאם כן היו אומרים, היו צריכים לצום יומיים. כי ביום כיפר האוכל הוא מוקצה, ומי שצם בערב שבז, לפי השיטה הזאת שיכול לחול יום כיפר ביום שישי, לא לפי הלוח, יצטרך לצום גם בשבת, כי יתקצוי בין השמוע שזמורים לביום שעובר. וזה הוא מוכיח שלו, וגם עם פסח שהיה שנה, שבת, בארץ ישראל, כבר היה, בחוץ לארץ היה אחרון, אבל בארץ ישראל כבר היה מותר לכל חמץ. הוא אומר, לפי זה חומץ בפסח זה גם מוקצה, ויהיה אסור לכל חומץ. הרי מה שאסור לכל חומץ, כי המחיר של האקומות לא התבטלה. אבל זה שאלה ממונית, לא שאלה של חומץ. אם אחד, אם יביא לי אוף חומץ לתוך הדירה, אני יכול לאכול חומץ. מה קרה? לא קרה שום דבר. אבל לפי זה יהיה אסור. הנה, כי זה יוסוף סימני. אך ביום כיפר גם כן, על ידי איסו יום כיפר, ממילא כל מחלה ומוקצה, ומאי תמה לכוי רשרה אל הטויספס, דמוקצה מחמס יום שעובר לא ימרינן, דאם לכן לרב עקיבא ורבי יוסי הגלילי ואחרים דסביר אלה, דמשכחס, שבס ויום כיפר סמוכים זה לזה, הוא מתכוון יום כיפר ביום שישי, אם כן בשבס שאחר יום כיפר, שאחר יום כיפר, יהיה חיוב לאיסאנויס, דכל מאכלים, אבי מוקצה במיגד קצוי בן השמושס, וכן בארץ ישראל עם יום א' דפסח בשבת, כמו שהיה השנה, יהיה אוסר בשבת של האחרוב שהוא אחר הפסח לכל חומץ, במיגד קצוי בן השמושס, וצורך חיון, דברי ידידוי. שתי הדברים הם במקווי יושב, שלכן לא אומרים, מחמד שאוב, ולכן זה מותר. בסדר, זה הם אומרים, על התירוץ של הידוע. אני אבל רוצה לומר פה משהו, כן, יש פלייסי, קרייסי פלייסי ביורדי סימן א', הלכו שחיתה. כתוב במחבר, הכל שוטחים. שימן, הסעיף הראשון בשכנו, אפילו נושים. טויסס הראשון בחולין דאבייס למעלה. אפילו נושים, אומר המחבר. אז יש, כתוב ברמו, יש אומרים שאין להניח נושים לשחית, שכבר נוהגו שלא לשחית, וכן המיני. עכשיו, בטור, כתוב, שכתוב כאשר ציווי שיחו וזובחתו כאשר ציווי שיחו. מה זה נוגע לעניינים? תשמעו טוב. וזובחתו כאשר ציווי שיחו, מלמד שנצטבו מוישה רבינו בסיני, על מה? על שניים, על רוב שניים בבאימו ועל רוי וחוד באויף. זה מביא הטור. והוא אומר ככה פלייסי, בטור אזוב היבי דברי הטור, דהתיק דברי הברייסה דתני רבי וזובחתו כאשר ציווי שיחו מלמד שנצטבו מוישה על שניים בבאימו ואחד באויף ורויף של אחד קומהו ויקשה הטור אזוב דבעלמו דרשינן על הנמר בקרו כאשר ציווחו נצטבו במורו ולמה נשתנה אך כאשר ציווי שיחו מכאשר ציוו טור אזוב שואל הברייסה שהטור מביא תמיד כאשר ציווחו הנה עכשיו רגע דיברנו במורו בשבס כאשר ציווחו אז הולך במורו, לא בהר סיני. אז למה פה כאשר ציווי שיחו דורשים בהר סיני מצטבו? למה לא נגיד במורו כבר? ותירץ לחלק בין תוירו למשנה תוירו, עין שום. זה כתוב בספר דבורים, זובחת כאשר ציווי שיחו, ופה כאשר ציווחו במורו. אז יש הבדל בין ארבעה חומשים למשנה תוירו. ככה אומר הטור אזוב. אומר על זה הפלייסי, ובלאו הכי לא יקושה מידי. למה? דבמורו לא נצטבו רק מצווי שינהגו תכף מאז והלאה. כמו וכמה מצווי שהקדים הקדוש ברוך הוא ליתן להם במורו עד נתין אסכולה תוירו. אבל מצווה שלא יחל עליהם תכף רק לאחר זמן מחטאיסה להקדימו במורו. רק ניתנו בנתין אסכולה תוירו שאז בואו כולם נהוגים תכף או לאחר זמן. ובמדבור קיימלון כרב עקיבא, זה גמרא בחולין י"ז, דלא יהוצרכו בחולין שחיתה, רק אוטרו להם בוסו נחירו, וכן כוסב הרמב״ם להדיה, ואם כן אכסול כדעת רודי נצטבו במור על המצווה, דלא יחל עליהם תכף, רק לאחר ביאס אורץ, ומה טיבוי במורו,
על כוחו, כאשר ציבי שיחו, קי על מוישה שנצטבו על ביאס האורץ הוא פשוט. אומר הפלייסי, אתה לא יכול להגיד שכאשר ציבחו נצטבו מוישה שניים בבאימו במורו, כי במורו נצטבו רק מצוות שהיה להם לקיים מיד. אז פה כתוב דרך אגב, לא כי הראם. הראם אומר, פשט ברשי, שמה, שרק לי למויד ולא לקיים. בח סם סויפר. הוא זרוע גם. ודאי. עכשיו רק רגע, ובאך סמסויפר, חידוש של סמסויפר על שבס, דף פי זיין, נביא את הפלייסי, ושואל אף קושייה עצומה, מה אתה אומר? אתה הפלייסי, שלכן לא יכול להיות כאשר ציפחו על מה? על מורו, מצד שחיתה, כי שם לא ציבו על שחיתה, כי זה לא היה פרקטיק, עוד אותר בוסר נחירו. אז הוא אומר, ופור אדומה כן שהשתמשו, זה רק שנה אחרי זה השתמשו פור אדומה, של סמסויפר. הנה לכם ספר. מביא תירוץ מהנסיבס. כמה צריך כל הגדלים האלה. תירוץ מהנסיבס, אבל קודם נראה, הנה לכם ספר. ואיימה שכוסה, שבס דף פי זין, ואיימה שכוסה פלייסי, רייסי מנלב, ספקות נלב, ודבורוב לכוירו תמוהים, דאפירש רשי גם פור אדומו נצטבו במורו, אבל גב דלו נוהגו עד שהוא כמה משכון לשונו אחרס. ומזה שפט נחלס יעקב, זה הנסיבס. מהכוח הקושייה הזאת, על הפלייסי, אומר הנסיבס, מה? שגם שבס לא נצטבו לישבויס מיד ממורו ואילך, אלא לעסוק בלחיסויסוב, לכשינהגו כמו פור האדומו. ואם כן בשחית נמי נימו אחי, שיעסקו בלחיסויסוב, לכשינהג, דרי לא יחוטו במרגלים, נכנוסים מיד לארץ ישראל, והיה השחית נוהג, מה אומר אחסם סייב בשם הנסיבס? אתה פלייסי רוצה לתרץ את הקושייה של טורזוב שלא יכול להיות שנצטבו מוישה במורו כי זה עוד לא היה פרקטי. נו ופור אדומה כן היה פרקטי? מכוח הקושייה הזאת שגם פור אדומה לא היה פרקטי, זה רק היה שנה אחרת, מסיק הנסיבס שגם שבס לא היה פרקטי, זה כמו המזרוחי, כמו הרם. אומר אחסם סייבס גם שחיתה גם ככה. אז מה הקושייה? אז חוזרת הקושייה של ביס הטורזוב על ה... טור, על הברייס של הטור, שיכול להיות שכאשר ציבי שיחו הולך על הר סיני, ולא על מורו. מה? כמו אור זרוע. אבל אני אומר, לפי זה חוזרת הקושייה של אור זרוע. כי אור זרוע אומר שרק לסימונה מילצה, אז פה יכול להיות, מה יש? ויכול להיות שביסו זה פרשו של נמרו, רק אור זרוע טוען שזה לא נקרא פרשו של נישנס, כי לא נשנו ההלכות. אז פה יש לכם ראיין בזאת. אבל אני שואל קושייה עצומה, ואני אין לי תירוץ אליה. עד הרבה. על הנסיבס עם אחסם ספר ביחד. מה אני שואל? יש גמרא בשבס. תעשו לי טובה. גמרא בשבס. הוא בשבס. יש גמרא בשבס. אני לא יודע, זה אחסם ספר נשאר בזה עם הנסיבס. יש גמרא בשבס, פי זין המודבייס. הגמרא אומרת ככה, למעלה. רבך אבא ינקי ואומר למסום וכמיפלגי בשבס דמורו. הם חולקים מה ניתן בשבס במורו. דכתיב כאשר ציפך השם אלוהיכך, זה כתוב בדבורים. מה שטורזוב עושה חילוק בין דבורים לשאר החומושים, משנה תורה ושאר החומושים, לכן אי אפשר להשוות. השם אלוהיכך. ואומר רב יהודה אומר רב, כאשר ציפחו במורו, מר סובר השבס יפקוד, התחומים לא יפקוד. הם רק נפקדו, כי פה מדברים איך הם יכלו לנסוע, מרפידים, זה הרי תחום שבס, יותר מיוד בייס מילים. אז אחד סובר שרק על שבס נפקדו ולא על תחומים. ומר סובר התחומים נמי יפקוד. אומר רשי, למסון, אף למסון שביום שבאו למדבר סיני נוסו מרפידים. וכמיף לגירה ואחה ורוב ובמצווה שבא שנאמר להם במורו אם נצטבו על התחומים בו ביום או לא. תכתיב בדיברס אחרוינה שומר השם השבא שדקת שהוא כאשר ציפחו. מה זה כאשר ציפחו אומרים חזל? במורו. שמע מן הקודם הדיברס נצטבו בו. ואומר רבי זה במורו, תכתיב שום שום לא חלק ומשפוט. אז אחד סובר שעל שבס יפקוד על תחומים לא יפקוד, הילקח שנוסו מרפידים נוסו בשבס. ולא היה בעיה, כיוון שתחומים עוד לא ניתן, והשני אומר שלא נסו, כיוון שכן יפקוד על תחומים.
אז יש גמרא מפורשת שיש מאן דאמר אחד לכל הפחות שהוא טוען שלא רק ללמוד את ההלכות במורו, אלא לקיים. זה מה אף שנקרא, אני לא יודע מה לעשות עם קושיה כזאת. עד רבה, תמצאו את זה. עכשיו שומעים שאני שואל, קושיה עצומה היא. אז כן הלכה כמו היא, לא היה הלכה כמו היא, אבל תזכיר את זה לכל הפחות, שיש מאן דאמר אחד, זה מחלוקת רב אחא בר ינקב, והשני, מי זה? רבי דאמר רב. אז הם חולקים עם, גם על תחומים יפקוד. אז זה לומד שבשבס נסו כי לא יפקוד על תחומים, וזה לומד שלא נסו בשבס, כיוון שכבר יפקידו. אז זה גם לקיים, לא רק ללמוד. אז מה אומר הנסיבס? מה אקסם סייפר ולא, מה אקסם שוויסי דיקפונדם? מה? אז מה אני יכול לעשות? אז אני כמו שאמר, קוראים לי בבויז. זה בתוך הסוגיה, עם כל זה, זה מרב סיניקר. אינני מבין. אין לי תירוץ על הקושייה הזו. עד הרב, מי שיגיד לי, בבקשה. שבס פי זיין, סתכל את אקסם סייפר, מביא את הנסיבס, נרס ינקיף, לא יודע מה לעשות עם זה. שמה? איזה ראשון? הרזרוע. הרזרוע טוען... הוא לא טוען, הוא לא אומר מה שהמזרוחי אומר, שלא למדו, שלא היה דין שקיים, הוא אומר עוד פחות מזה, שהיה מצב של סימונה במילסר, רק הלכוסי נאמרו, מה הוא יעשה עם הגמרא? אני לא יודע, ועשר לי, ראשונים זה משהו, אבל אחרונים, נסיבס ודוס, אתה אומר, והחסמסי ועושה מזה סלט שלם ואומר, אנחנו שיגס הפורא, שאם ככה גם שבס וגם שחיתה, וחוזר את הגושי על הדו, הכל חוזר בחזרה. עכשיו ככה, דרך אגב, מה שהאורזרוע שואל, אני אוסיף פה, האורזרוע שואל ממי על מי? מריש לוקיש, שאומר, אקום ששוב אז חי מיסה, הרבה זה בחנינה. אני רוצה להוסיף נקודה בפלא, זה ראשון, יש מדרש רבו, בפרשס דבורים, מדרש רבו פרשס דבורים, הלוכו חוף א', אני קורא, ואומר רב יויסי בר חנינו, אותו מאן דאמר, אקום ששומר את השבס, עד שלא יקיבל עולה וסמילו, חייב מיסו. אז מה אתה צריך לשאול את האורזרוע? זה רישן כבר, גם את זה תיישב לי. רישן שואל מריש לוקיש בסנהדרין על רב יויסי בר חנינה, הוא עצמו סותר את עצמו, דבר במאן דאמר, דבר מדרש. פרשס דבורים, פרשה א', חוף א'. אומר רבי יוסי, מה שריש לוקיש אומר, אומר רבי יוסי בר חנינא פה במדרש. יכול לשאול מרבי יוסי בר חנינא, רבי יוסי בר חנינא, ואסמכתם את הזעקה שם. לס נגר בנגר דליפריקי. התירוץ שלו זה רואה טוב גם על זה, אבל פרק שטרקר, נשמע ריש לוקיש. פרק רבי יוסי בר חנינא במדרש. בסדר, אבל בליך ברנג התנא וזוק תאימו לזה, אימו לזה, נשנה. אז הוא עצמו סותר את עצמו. הרי מה הוא שאלה הוא זרוע? זה פרשה ונשנה. אז לפי רבי זוכנת צריך לשמור שבת. אז איך אתה אומר שאקום שובת חיים מזה? אתה צריך אומר, ואתה אומר שנשנה לזה וזה נאמרו. זאת אומרת, הקושי עצומו. זה הוא זרוע, זה הראשון. אז אולי על המדרש לא היה לו, ואיסם זה המדרש רבי, זה לא ספרוק, זה לא מדרש על לקח טועים או משהו כזה. מדרש רבי דבורים פרשה א', או יסחף א'. עכשיו אני רוצה לומר ככה, רבו ישי. אז חוזרת הקושיה של האורזרוע, אם אנחנו לא אומרים כמוהם, כי לכאורה בגמרא כתוב שגם לקיים, תחומים. אז חוזרת הקושיה של האורזרוע? האורזרוע אומר שרק סימון המילצה, המזרוח אומר רק ללמוד. אני אומר, מה יש עם הגמרא באמת? נו, אז מה? אז הקושיה היא יותר חזקה, ובפרט זה מסתירה בינינו ברבי זה בחנין. אז חשבתי אולי לומר ככה, יש תשובה מעניינת לתשובס בניין ציון של האורך לנר. בסימן צדיק א', מה איזה שהיה בירושלים עם בזן גדול? תשמעו, תשמעו מה איזה נפלא מראית. כוסב מלאס כבוידו ילמדנו רבנו בעובדו דעתו לדון פה עיר הקודש ירושלים תיבוינה וסיכוינן. יוים ג' חוב ג' לירח עוד ראשי נשנס תוף ריש חס. 8 שנים אחרי פטירת אקסם סייפר. נימויל אינו יהודי אחד. נימויל אינו יהודי אחד, גוי אחד מלו אותו, שבו היינו ממדינס מרוקו לשם גיירוס, בפנינו בדין צדק דקהל אשכנזים, וקיבל עולו ומיצס כדין, וכדין תורתנו הקדושו, ובשבס קוידש שלאחרוב, עדיין לא היו נשרפה ממילוסוי, עוד לא נתרפה מהמילה, זה נורמל, לוקח כמה שבועות, זה לא משחק ילדים, ולא טבל עדיין, לא יכול לטבול, כי זה הפצע פתוח עוד.
הגידו לי לימור מזריסוסוי במצוויס איך הוא ניזר בשביס השבס אגם שהוא עודנו בכלל חוי לו שאין בו סקונו אינו מניח לגוי להעביר אש בביסוי והשבתי להם לדעתי לא אם יבא שמותו לו לאסס מלוכו בשבס אלא אפילו מחויב ומוזר על יוים ולילה לא ישבויסו וחייב לאסס מלוכו בשבס כל מן שלא יטוב על השם גיירוס כמו שבקיו איגר בקוף חוף א' שם מוחה על המשרתת הזאת וכה עשו השומעים למשמעתי זה הכל הלשון השואל והלכו אצל הגר והגידו לו בשמי כן בשבס קוידש לאחר תפילה סמינכו וכן עושו כי כסיב איזה אויסי אויס והי ביום המחרס כאשר נשמע דובו ביר הקוידש פה צפחו עליי כך מספרד וכך מאשכנזים על דובו חידוש על הזו אשר לא נשמע מאוי לו מחי שכבר קיבל עליו כל המיצה בשעס מילו וכבר נימויל ואוי מדו מצפה בכל יום ליטבו לכשיסרפה שימותו ללכה לשבס חלקו עליי אני פסקתי השואל זה היה רבו של למל גיא ודקק גלין ועכשיו שוכן משכן כבודו בירושלים אז הבזן של ירושלים פסקו שמותר לו לשמור שבת אני צעקתי לא תשלחו לו הוא לא גר הוא חייב באלוהים עליו לשבויסו אז הם באו וצעקו עליי האדם שנימול וקיבל מצוות בקיצור השאלה עוסקת פה גר שמל ולא יטוב על וקיבל מצוות בשעס מילה זה פשטי צחרי מה זה קיבל מצוות בשעס מילה? הרי איך הסדר של גירוס היום, בזמן הזה, אחרי שהחליטו לגייר אותו, אז אפילו לפני המילה מקבל מצוות, ואחרי זה עושים מילה לשם גירוס, ואחרי בשעס הטבילה יש עוד פעם קבול הסמיצוס, ככה הסדר. צריך את הפעם הראשונה גם? כן, ככה הסדר של גירוס. אז היה קבול הסמיצוס בשעס מילה, הכל היה בסדר. רק עוד לא דבר, אין הכי נעמי לפי הלוכה, מל ולא יטוב על כאילו לא ימל. בסדר. דאויסיינו נכנסו לבריס מילו וטבילו וארצו הסדומים ויוליף מילו ומד לכתיב כי מולים היו כל העם היוצאים וכתוע טויסס ואף על פי שאויסון שהיו נימוילים בימי אברום לא מלו אותם ביציאס מצרים מכל מקום מעיקורו כשמלו עצמו מלו להיכנס בבריס המוקר ולהיבדל משאר אומות וגם כי עתו טוב לו עד כאן השוינם הרי בפירוש שכבר קודם טבילו על ידי מילו לבד בזמן אברום הבינו נכנסו לבריס דרך אגב יש רמב"ן בפרשת אמור רמב"ן בפרשת אמור פרק י' פסוק י' בייס אם אני טועה שתתלו בחומש רמב"ן שאומר לגבי השאלה ממתי כלל ישראל נקראים בני ישראל ויוצאים בני מנויח ואני הזדעתי נראה מזמן שאברום אבינו נכנס לבריס נקראים בזה אפילו לפני מה נתאר שיטס הרמב"ן פרשת אמור אחרת ממה שלמדנו מהטייספס באויריאס ורשי ביבומס ובאויריאס
ומצווים כן גם גר זה שמל ולא טבל דמי לזה שנכנס לפריס, ועל ידי זה נבדל משאר האומס, ועל כן אין עליו עוד מצווה סיום בלילה לא ישבויסו של בנויח, ולכן לא בלבד שמותר לגר כזה לקיים שבת, אלא אפשר לצדד גם שחובה עליו לקיים. על פי מה שכוסנו בספר, מי שכתבתי בספרי אורך לנר ביבומס דף מבוא, בטייס במסכת כפליגי, לתארץ כוס של הטייסו שם, שאיקשו לרבקי ולמה ליטוישו בסוחר, למעט, אגן זה פלפול בסוף, ואם צדקתי במה שכוספתי, במוקר רחל שציבו שוויסס ישראל בעזור שוויסס בני נויח, אינם מעניין אחד, שבזה תולי בלמטס מלוכו, שבזה תולי במלכס תוירח והגיעו, מצאנו אפילו למי שליבו אינו כפוי לומר שגר שמל ולא טבל, מוטו לקיים שבס, פשר דובר די שיעשה מלוכו, יגיעו שאינו מלמטס מלוכו, כאון שאיסו מסו ברשוס היוחד, כרדי. הוא אומר, אם אחד הוא קנוי ולא רוצה לקבל את זה, אז אני מתיר לו משהו קטן. תירחו שיעשה, לא שיעבור, איסור שבוס של הרמב"ן כמו שידוע, תירחו ברשוס היוחד, לא שיעבור על איסור דרייתא. ככה פה, גם באבני נזר, באור החיים סימן שין נון א', פוסק להלוכה ככה, באבני נזר, אני קורא, וסובו רואיסי לחדש ולא ימר, ירד, וסובו רואיסי לחדש ולא ימר, דאב דאי נוגר עד שאימול ויתבוי, מכל מקום במצווה שבת שבמורו נצטעבו, וזה היו קוידם טבילה שהיו משעס מתן תוירו, כדי לקבל הזוהה. ועל שבת נצטעבו במורו מיקרו דכתיב שום סום לא חוק ומישבו ושום ניסוהו, ובזוהר הקודש פרשס בוי דף מן, וזה לשוינו מביא מהזוהר, אמוסי התפרעו בשעתו דכתיב שום סום לוחוי כומשפוט ושום ניסוהו. הנה כי תקף שנגמר מילו שלו הם נצטבו על השבס. בזוהר כתוב שמתי שהם עשו מילו אז קיבלו שבס, וזה היה במורו. אומר אבני נזר, על כן לדוירוס נמי תכף לאחר מילו מצווה על השבס. ואף שבפסח אסור קודם טבילו. לעשות כל פעם פסע וכל בניך לא יאכל בוי לפני טבילו לא יכול לאכול כי דכתיב מקרות את תוישו וסוכר קנית ביבו מסיים בייס שני פסח שנצטבו במצרים עוד קודם מילה כמו שפירש רשי פרשס בוי שמלו בוי סו הלילו ועושו הפסח עוד קודם מילו על כן הוירו השו הויסו ואין ללמוד ממנו לדוירס שמה שבמילה יהיה מצווה מפסח, אבל שבת שלא נצטבו עד אחר מילה, כל שכן לפי הזוהר שתכן בגמר המילה יוציבו שבת כנל, שפיר יש ללמוד מזה לדוירוס בגר. פוסק אבני נזר, כמו אבי נזיר, אני מוסיף עוד עליהם, שיש תויסס ששונים ביבומס, תויסס ששונים ביבומס, בדף ממחס עמוד בייס, שקנדידט לגירוס, עוד לפני המילו, עוד לפני המילו, זה פלא פלואים, אבל תשע שונים. אם זה להלוך רבי סכניש, אבל תשע שונים זה מחזק את, את הפסק שלהם, שאחרי המילה ודאי ש... כמו שהבן ירצה אומר, הוא חייב לשמור שבס, ולקנועים שיעשה לו שזה יוחד, כן? הנה תשע שונים, ממחס עמוד בייס, אני קורא לכם, כתוב ככה. זה גר תוישו ולא הספיק למולו בן השמו של ספירס, ומן שבס ראשון כאומר, דאילו מן שבס שני פשיטה, דקבר שואל לו שאוס למולוי ולא ימל, לא ישבויס, אכן משמו, דהשתו ישבויס, ואם ירצה לחי בעצמו משביס השבס, הרשוס ביודוי, ותאימה שואל תוספות, איך מותר לשמור שבת? דאמרין אלוהים את כל מששוב אז חי מיסה, ויש לו ימר, שמרו את התירוץ, הלוש, ויש לו ימר, דזה כיוון דדעתוי להסגייר, דדעתוי להסגייר, מצי לישבויס. עוד לפני המילה אפילו, הם לא מזכירים את זה, לא אבני נזר ולא הביינצי, זה ראייה לשיטות, זאת אומרת, אחרי המילה ודאי. אז אני אומר, בזה אני מיישב את, את האור זרוע. פרשו שנשנס, מתי זה היה? במורו? אז... אז הם, אז הרוזרוע טוען שהם קיבלו דין של בני ישראל רק במתנטוירו ולא במורו, אה? בתייסס ראינו שבמורו כבר קיבלו דין בני ישראל. הרוזרוע אומר לא ככה, בשל קושיות. מי שזה יגפר. לפי הבניין ציין, לפי אבני נזר, וגם קל בחר לפי התייסס שונים, שאחרי המילה ודאי שהוא חייב לשמור שבס, אז אתה לא יכול להגיד זה נקרא פר של בני נויח, הוא יצא כבר מבני נויח. אולי לא נכנס לכלל ישראל, לקדוש את ישראל, יש כזה לא שנה רדבז. הנה, תשובס הרשבז,
חלק ג' סימן תוף תוף קוף י"ז. תוף תוף קוף י"ז. שמור את בז. שאלת, במה יעשה בגר שמל וחלה ושהה ימים ולא טבל ונגע ביין עם עשרו? שאלה שאלה. הגר, כתויבת, קבל מצווה, אני לא חושב כתויבת, לא טבל, נגע ביין, אז הוא עשה, זה יין עשר, כן או לא? זאת אומרת, וכן אם מזמנים אולוב, האם אפשר לצרף אותו לזימון? או אם מצרפים לעשור, מניין, אפשר לצרף אותו, לי יש אולי פעם מלוגן, אני זוכר, לא אשכח את זה. אחרי שכבר, שם כמעט והתבטא למניין, היה עוד, עוד היה שם, שאלו אותי פעם, אני זוכר, אחד פרידמן. הוא שאל אותי, אומר שיש שם אחד בן תשובה, שיש שם אחד בן תשובה, שהוא שוי מרשבז, ואוכל כשר, והכל בסדר, ויש לו חיסורן אחד, הוא עדיין עם הגויטה שלו, הוא עוד לא עזב אותה. הוא שוי מרשבז, הוא בא להתפלל, מניח תפילין, אלס, גברדי, אבא, אבא, אגיד, אין תחמיד הגויטה, האם אפשר לצרף אותו למניין? אמרתי, אם תשאל רב פולני, יכול להיות שיתר לך, רב הונגרי, לא יתר כזה. מי שולך בדרך אך שם ספר, תשכח מזה, את. זה זה ימד, יש טועים ושרץ ביודי. אז אפשר לצרף אותו את החבר מן הזה, הוא כבר, הוא מל, אבל לא טבל. ואם קידש אישו, שואל הרדב"ז, אם קידש אישו, אם חיישים לקידושו, אם הוא עדיין בלתי ישראל, או ישראל לכל דבריו, תשובה. מה עשה בו לפון הרי, כיועצה בזה, והיא תירס היין אפילו בשתיהו. כל הקנועים, שלא יודעים מה לוחה, רק סתם מסבורה, יגידו הרי זה, יין נזר, הוא נתור משל נשאבס. מי זה מדבי זה משתית נכרונים, בינצין, אבני נזר, את בז, הרישן, זה הרישן. הרי פסק שמותר בשתיה היין, ואזי לשיטוסי, דגר תוישו מגוי מותר בשתיה, וכל שכן גר שמל וקיבל עליו מצווס. אני רוצה לך את הלושן הרי בזה. ואוי דראיו דאמרין העבוד בבני שבוכו שמלו ולא יטוב לו צבע אחרי זה על ביניהם שהם ממזרים אף על פי שסתמה נוגעים ביין לא יקפיד. כתוב לי של סופרים הלך אחר המייקל כי הוא אומר בסתם יין אמר בזמן הזה זה לא יין עשר ברייס. והוא עדין במגון ואפילו לליש נקם את הקומר יינום כשמנום היינו משום חסנוס אבל על מגוי בשל ישראל לא יקפיד. ואף על פי כן לא ירוא רי להתיר לכתחילה ככה מביא הרד באז. שיגע ביין, ואף אגב דמי לפרק אבי שמואל דעבוד עם שמולו ולא יטוב לו איסים יין עשר, היינו מבני שאין מסגייר בלב שולם. החברה האלה לא מגיעים, אבל הוא פה, הוא צדיק, הוא לא יכול לתבול, הוא חולה עוד, הוא שער, הוא לא עברי העבר, אבל הוא ממש אפה, אפה סטרל, ממש לגר צדק. מרצוי נפשום, אלא בר כוחו, ממס רבון. והרנזל דחר ראיות הללו וכתב דלקה לדמוי המל ולא יטוב על הגר תוישו, משום לגר תוישו מקבל מאש לו, וגר אינו מקבל אל אחר תבילו. רן מחמיר. ואני אומר, תעדיף תפי מל ולא יטובל מגר תוישוב, מכמה טעם. אחד הוא, לגר תוישוב לא קיבל שום מצווה מצווה ישראל, וזה קיבל עוד מקצס מצווה סקלוס וחמורס. ומה שכוס אמר אנזל שאינו מקבל אל אחר תבילה, לאיסו. תנעיד אלוהי מענש עליו, אלא עד לאחר תבילה, עונש הוא לא יקבל לפני שהוא טובל. אבל קבולס מצווה זה קבולס מצווה. אבל מה שתקבלינו עלי ותו, גר תוישוב לא מל, וזה כבר מל, ויצא מתומס אקום. על ידי המילה יצא מתומס אקום, אבל. ותו, גר תוישוב לא קיבל עליו דס ישראל, וזה כבר קיבל עליו דס ישראל, יש כמוינו. אלו שננס ולא יוכל לגמור הדובו על הטבילה. מכל הנתמי אני אומר, דאפיל למען דאית לגר תוישוב, אוסר היין במגוי. מוידהו בגר שמל ולא יטובל. שמה? שהיין מותר בשתייה. והאוש ריזה על כוסף זה המייסה בלו יחוילת ולא יקוסף מה שלא ירוצו רי לעשויס מעשה לכתחילה מה שבדי סבירות אפילו לכתחילה מותו שומעים איך שנמדו הראשונים פשעת כמו שמישהו שאני על הדרשה שדיברתי בשבת הזכר את הגויס אשר אז ניגש אליי אחד ואמר זה חפושות? זה חפושות? אמרתי אם כתוב בגויס אשר היא והסכים אימו רבינו טעם אז זה לא פושות מה זאת אומרת והסכים אם זה כך פושות איך הוא לומד הרדב"ז פה? הרדב"ז אומר, מזה שהגויס אשרי מעתיק את הדין הזה, ולא מעתיק שהרי לא רצה להתיר לכתחילה. את זה הוא משמיט. סימן שהוא למד שאפשר להתיר את זה לכתחילה גם כן, ככה לומד הרדב"ז. מכל הלשון שלהם. ולעניין נצטרב לכל דבר שבקדושה,
ולעניין יחיישים לקידוש של הדובר בורו שאינו כישראל לשום דובר דקן למעל ולא יתור לגלוי מעל, אלא שיוצא מכלל אקום שמצווה לאחיו ישראל ואין מגוי ביין תומה ולכלל ישראל לא יבוא עד שיתבול בדבורים ברורים. אז ודאי שלמניין יש לצרף אותו, אבל הוא לא עושה אותם. אז אני אומר, כל הדברים האלה, מה כתוב ברדמד? יצא מיתום הזרק ולכלל ישראל לא נכנס. אבל הלך הוא אומרים ששבס הוא חייב לשתמור, כמו שהבניין ציון, והוא הארנזר לא כותב חייב, מותר לו. אמר בני עזר, לפי הזוהר, בני עזר כותב יותר חמור, חי. אבל יש שואלים כותבים שמותר לו אף לפני המילה, אם רק דייטו נסגייר. אז אני אומר, זה לא פרשו שני שזה בני נויח. הוא יצא מתומה זקום אחרי המילה, לפי הרדבז. אז בזה אפשר ליישב את ההוזרוע, כמו שאני אומר. עוד דבר רציתי להוסיף פה, דבר מעניין. קנטי סישון אם יהיה מובן עבור מובינו. מה? קנטי סישון אם יהיה מיושב עבור מובינו. שמה? על מה, מה קשה, מה עבור מובינו קשה? לא, איך הוא שמר שבס. מה שהפרשת דרוכים שואל? פרשת דרוכים שואל, זה המשנמר שואל את השאלה. אז הוא מתרץ האפלואים, ין ולייב. מה אתה רוצה לתרץ? מה אתה רוצה לתרץ? הוא מל? אפילו לפני תיסיונים, אפילו לפני מילה. כן, יש די צור, זה תיסיונים, זה חידוש עוצם ונוירו. השם הזה שדייטו, שמותר לו לשבור. נכון, ודאי. אבל זה תיסיונים, זה תיסיונים, מה אפשר? זה רישוינים. עכשיו ככה, יש... יש קסם סויפר, כן, עוד שני דרגים, יש קסם סויפר, זה מעניין ביורדי סימן א' וסימן שין, פעמיים בקסם סויפר מופיע הדבר הזה. ביורדי סימן א', קל לזכור, וסימן שין, אש, אברהם שלזינגר, א' ושין, זה רק היוד, יופי. יוירדיה. יוירדיה, זה אומר שיש את האיש בפנים. ותשמעו טוב. ועין שילס יבץ, חלק בי סימן קוף סמך דלת, רמי, רבי יויסי דוד אזור את דף חובוב, זה טעות פו, זה דף חוב זין, דוימר, איך מצינו מי לא לשמור, עד רבי יויסי דייבומס ממבוב עמוד בייס, עין שום, שהיריש אוילום בסטירו ולייס ברנגר דיפרקינה. זה ידוע, מי שרוצה לפתוח שילס יבץ, יש לי אותו פה, חלק בי, סימן קוף סמך דלת, אומר, ואח שם אק שקוש ואני מרש אוילום ואוילום אוי, סטירה ברבי יויסי. פעם הוא אומר, בא ונזור את דף חוב זין, איך הם מוצאים שמילה צריך לשמוע? צריך לשמוע? יש דין שמיצה צריך לסקבונה, אז זה מחלוקת. עוסקים שצר כבונה, מה לך שוב, אבל למה אתה חושב שלא כבונה? אני אדבר. אבל אין דין. ומצד שני הוא אומר, הגמרא ביבוא מסמבוב, רבי יוסי אומר מפורש, שבא איזה לפניו פעם גר ואמר, מלתי, אבל לא טבלתי. אז רבי יוסי אמר, אין מדבילין אוי, אומר רשי, למה? אולי הוא ערבי מהול או גבעוני מהול. כי הוא מהל לשם הר גריזים, אז חזר בלשמו. ויאבץ עושה מזה לס נגר בנגר. אומר אך סמסוי, מכילס כבוד תורוסוי, אפילו ריח קושיה לס. הוא עושה מזה נגר בנגר, והירי שלא מוי, ואז אני אומר שאפילו ריח קושייה, למה? דביש למוח או בישראל אורל לא יבאה מילה לשמו, רק שתוכרס אור לא סוי. הגמרא בא ונזור שרבי יוסי מתפלא איפה מצינו שמילה צריך לשמוע, זה הולך על ישראל, שהוא עדיין לא מן, נולד באמא יהודית, שומעים? איזה חבדה, דורת לא צריך לשמוע, צריך להוריד את האור לזה הכל. הגמור רבי יבום הזה בגוי שנכנס תחס כנפי השכינה, הוא בא להגיד שהוא מל, זה גר אחד שבא להגיד, והוא לא טבע לו. אז הוא אומר, אין מדבין לו, אבל זה מה מדבין לי? וזה אומר, אין מדבין לי. למה? כי אולי ערבי מהול, או גבעוני, אז מה לשם מהגדים? זה לא לשמוע. שם צריך לשמוע, אומר עכשיו ספר. למה? דמי לו, אם אינו לשם יהדות, במה ייכנס? זה כמו שבמילים אחרים אומרים, זה כרטיס כניסה ליהדות, המילה. המילה זה ויזיט קארד. כמו שאומרים להיכנס, אז אם יעשה את זה שם הגריזים, אז במה הוא נכנס? שם ודאי צריך לשמוע, כך אומר אכסם ספר. וסימן שין, קצת יותר מפורש, קצת כדאי לשמוע את הלושן שם, כי הוא קצת יותר מרחיב. וסימן שין, אומר אכסם ספר, הנה, והנה בשיל הסייבץ חלק בי, הסכימו לסוזרי, היריש אוילום בקושו שנזקשו במסכת זיבום לנבום עמוד בייס, בגר שאמר מלתי ולא טבלתי, לרבי יויסי אין מדביל עם משום שמל שלא לשמור, ומסכת זה בדזור חוב זין פה כתוב, טוב, לא חובוב, חוב זין פה כתוב, עמוד א', אומר רבי יויסי וכייך ומצינו מילה בתירו לשמור, והניח בלס נגור בנגור, ואנו אומר לכם ספר, לא נגור אנו,
הוא לא אומר לו, בן נגורנו. אז יואב שלו, ואלה לו, נגורנו. אבל אפריל, אני הזדעתי, מכיל הסקבוידו אפילו ריח קושי אין כאן. בוודאי גוי שרואי צליקונס לדס ובריס קוידש על ידי מילו כאבויסינו, שנכנסו לבריס על ידי מילו, וזה צורך לשמור, לשם הכנוס אז דס, ואי מה לשם מורנו, להר גריזימר, כרבי דזורי, ואחר כך רואי צליסגר במה ייכנס לבריס על ידי מין הסגריותו, ומזה מהיר רבי יויסי מי וומס, אבל אנחנו עם קדוש, כבר נכנסנו לברית בימי צאתנו ממצרים, אנו בנינו אחרינו, עד עולם וכל הנולדים הם בברית, אפילו הרילים, ואין המילו אלו מצווה אחז מטריאג מצוויס, ויש מהם שצריכים כבונו, כגון מצו, אפילו עם האויכל מחבל לשם, מצווה ססל למען דומית וזרס כבונה, מכל מוגים אמר, מצו לא ינעשת לשמו, אין יוסד לחוב עושוי, אם לא עשו את המצא. בשם מצוות מצוות. וכן תפילין, אפילו שמניחים לשמור, מכל מקום ממנו נכתובים לשמור, אין את זוכר בוסוי. כי הסביר אל הרב מאיר עושה מסך הזה ודזור, אפילו מכוון הנימו אלו אהב לשם מילו, מכל מקום אם המל צריך למול, צריך למול לשמע. ואם מה לשם הרגריזים, הוא הרל כשהיה. ועל זה פוליג רב יויסי. ומה אומר? שכיוון שישראל זהו הנימו, ואין לו צורך למילו להיכנס לדס, הוא לא צריך כרטיס ביקור, הוא בגו יהודי כבר. אמא שלו יהודיה, נולד יהודיה, מה אתה רוצה ממנו? הוא לא צריך כרטיס. כי הוא נולד ממי אם בקדוש אז ישראל. רק לקיים מצס עשר, אפילו ממעל אינו מה נשמע. מכל מקום איננו הרן, ומלו. אך אם הנימו לא אהב, צריך עם לך ולשם מיצו, זה טלי, במיצו צריך לסקבונה, ואיננו עניין למילו לשמו, ולא יקור שמידי, כמו שזה יאבץ. וכל הוא צודק על סב ספר. לפני שאני ניגש פה על מה שאני רוצה להגיד ומה שדיברנו עד עכשיו, פלא על היבץ ועל החסם ספר, שלא ראו, לא, שלא ראו שהקושייה שהיבץ שואל של איזה בגן הרגל זה תשע שונים. פלא, אולי לא יעלם את תשע שונים? אצלנו זה מודפק, ממבוא במודבייז. על הגמרא של רבי יויסי, שרבי יויסי אמר, אין מדבילין, אומר, כי הוא צריך תרתה, מילו וטבילו, אומר התיסי שוני, כמה שמד רבי יויסי תרתה בוהה, תשמעו את הלושן, מה שמאחד דרבי יויסי בוהה מילו לשמו, ותימד בפרק אין מעמידין, איפה זה? דבי דזור רחוב זין, מה שמד קומה רבי יויסי, ואיך הם מצינו מילו לשמו, לא זאת הקושייה? תיסי שוני, גם אחת זה איפה, מה צריך בשביל זה דין? הוא אומר, זה לא קשה, צדק. אתם שואלים, אומרים, תירוץ, בדויך אומרים, יש לו אמא דאוסם עדיף תפי לפי שישראל הם מדרגה בו. מה שכתוב בבית אזור, זה מדבר שישראל הם מדרגה בו. אבל עכשיו ספר צודק בלונדס. זה כניסה, כרטיס ביקור ליהדות, וזה הוא יהודי בין כה וכה. זה רק לוקח את האור לה, לא צריך לשמור. אבל אתם שואלים, שואלים את זה. אני עכשיו אומר ככה, מה שדיברנו פה, כל העניין הזה, בפרט, אני מסתפק, מה יהיה הדין? גר? שהוא צדיק ניסטור, הוא הכל בסדר. באמת, הוא גר צדיק. אבל הוא יודע למול, למד לחוס מילה. הוא יכול למול את עצמו. מה הייתם פוסקים? גר יכול למול את עצמו. הרי כל מה שהוא לא מל, הוא עוד... הוא הרי גוי. אמנם יש שתי שישונים שמחדשים שרק דייטו נסגר יכול כבר לשמור שבס, זה לא חידשו האחרונים, זה כתוב את שישונים שהזכרנו מקודם בדף. ממחס עמוד בייס, ביבומס, אבל בכל אופן, בשולחן אורך כתוב שגוי שמל מילו עושה פסולו. נוסיף הרמה שצריכים להטיף דם בריס. השולחן אורך מחדש, ואין צורך לחזור ולא מולוי. פלא פלוי מהלו של המחבר. מה אתה מול כבר? חתך את האור למה אתה מול. כך אמר המחבר, ברי סמך דלת, ואין צורך לחזור ולא מולוי. מה מוזוק את המחבר הזה? הרמה אומר שאם ויסטוס גוי מל, צריך להטיף דם בריס, ככה פוסק הרמור, ברי סמך ד' סעיף א'. רק שנייה, בוא נגמור עניין, רי סמך ד' דוסיוס. המחבר אומר, עמל מבור אשר, לא, זה רי סמך ד'. הכל כשר אם לא מול, אפילו עבד אישו וקוטן, ואור על ישראל, שמייסו איך ומחמס מילו, ואם יש שם ישראל גודל שיודע למול, הוא קודם לכולו. יש שם דאיש שלו, איתימו, אוקיי. אבל אויבת כחובי, אפילו הוא מהול,
לא ימול כלל, ואימל אין צריך לחזור ולמול פעם שנית. מה יש למול? נגיד שהוא מדבר שיש ציצי למעקביר, בעשר יש. בערמו, ויש שום דחיון לך זה להטיף בן אדם בריס. אני שואל, גר יכול למול? אז אני אומר ככה. ראינו במערל. ראינו במערל, או שלא הזכרתי אותו. יש מערל נפלא מועיד. איפה? זהו. מערל בפרשס ישראל. הידוע שכשישרו נהיה גר, איזה אוטו הוסיפו לו? אוי זבוב. קראו לו יסר. אז המהר"ל אומר, למה הוסיפו לו אוי זבוב? קראו לו ישרוי. קראו לו יסר. אני קורא לכם מהר"ל. יש לפורש דלאחי הוסיפו לו יבוב נגד תרי"ג מצוויס וגימל מצווה שיש לגר שבהם נעשה גר. והוא מילו, טבילו וקורבן. אתם יודעים, הרי זה משנה בקריסה, שגם קורבן היה צריכו להביא בזמן בסם מקדוש. עכשיו זה התבטל. אז מקבלים אפילו גר בזמן הזה בלי קורבן. כן? אולי היה צריך להתפלל תפילה, שם בפורמוס ועושינו. אבל זה משנה שהיה מביא קורבן גר. אז יש, אז כמה זה? אז זה ישרו בגמטריה 616. אומר המהר"ל, לכן הוסיפו לו ווב, כי יש תרי"ג מצווה, ויש שלושה מצוות שגר נכנס בהם, שזה מילו, טבילו וקורבן. שואל המהר"ל, והוא מספר ישרוי, דוקטור, בקי, ולכן, אחר שיסגייר וקיים המצוויז, אז הוסיפו לו וב. שואל המהר"ל, ואף על גב דמילו בכלל תרי"ג מצוויז גבי גר, אין לו אימר כן. דעדיין אינו ישראל עד שיתבויל, אם כן אין זה ממצווה שהוא חייב לקיים אוי סום. אבל מצווה סמילו שהגר חיו בו הוא לא מולס בנוי כמינס עצמו נעשה גר ולפיכוך יש כאן גימל מצוויז שבוהם נסגייר ותאי מצוויז גם כן וכולם כי הם ישרו לכן הוסיפו לו הסבור זה גבל דגמרל, מה כתוב במרל פה? תשמעו טוב, המרל אומר ככה זה לא סתם גמטריה 616 יש פה גם לומדס הרי מה זה מילו? מילו זה מונח כבר בתרי"ג אתה סופר את זה פעמיים? אומר המהר"ל לנו חידוש גודל, מילה של ישראל ומילה של גר זה שתי הלכות נפרדות. זה כרטיס ביקור או כרטיס כניסה לכלל ישראל, זה המילה של גר. וזה לא נכלל בתרי"ג מצווה. איפה יקיים הגר את התרי"ג מצווה שיש שם מילו? בבן שלו. בבנו יקיים. בזיך? דוסיניש. ממילא, אז אומר המהר"ל, לכן שייך לספור גם תרי"ג וגם את המילו שלו. אבל זה דין אחר, זה בעצם החסם סופר, מה שהוא מיישב את היבץ, אני אומר. היבץ והטייסי שונים שבעצם שואלים את זה. מה הוא אומר חסם סופר? פה צריך לשמור, כי זה כרטיס ביקור לכניסה. רק המהר"ל בכלל, אני רוצה אבל לעשות חילוק קטן בין המהר"ל לחסם סופר. תשמעו למה, מה אני מתכוון? יש גמרא הרי בשבס, כל אחד יודע אותה. בקוף למד זין. המלס הגרים אומר אשר תשם של ציבלון לא מולס הגרים והמבורך אומר אשר קורא אשר יסברית וחוסר מויסברית קוידש את כל הטקסט הזה שאומרים במילן ומה גם אומרים בזהו אז הריף פוסק להלוכה שאומרים רק ברכה אחת לא שתי ברכות שואל הרן אני לא מבין מה פתאום למה רק ברכה אחת שמעתם? שתי ברכות צריך להגיד ככה של הרן הוא מביא בהג שהבהג אמר שאומרים שתי ברוכס במילס גרים הנה, הריף נמצא בדף נון ה' מדפי הספר, מדפי הריף, נון ה' עמוד בייס, נון ה' עמוד בייס. זה בפרק לבי זה דמילה, אבל כדי למצוא את זה קל, הנה. מה זה, אני פותח כסובס? שבס אני צריך. אני גם צריך לבוא להראות לכם משהו. איפה הגמורה שבס? סבוכה, אבל בגמור איסו מבלקטור או איסו, שאין גבר גמר. סבוכה, דמילה עושה לגמח וזה די... ור. יסו מבלקטור או איסו. אתה עושה לי שזה זה מריץ חי, סינדורים למד חסס, זה גיגל ניס זה פשוט, אבל מוישה רבינו די הוגור יגיד להם ניס כתוב. ומיריום, איך היא מפתו ממעלה? אז שם המריץ חי, זה בנדורים למד חסס, מדבר שבני כתורו, וזה גם חלוק של שוי לי, וקלים במילה, לא, מה? דום למד בטר, לא, אני זוכר למד חס. כמה? למד בית שכמר על מילה, אני זוכר למד חס. אני רוצה רק לגמור שנייה, אני תכף אדבר, רק שנייה. אני לא רוצה לבלבל פה, תראו, הריף נמצא בדף נון ה' המדבס מדפי הספר. הנה, תראו את ה... תשמעו טוב מה שאני אומר לך. זה לא סתם רק שאני דוחף איזה עוד ידיעה, זה עושה מזה סלץ מהסיפור הזה. הנה, המלס הגיירים.
ולגרים, אז אומר, אשר קידשונו מצווי שמציבונו לא מולס הגרים, ולהטיב מהם דם בריס, ככה הריף גורס. אז אומר הרן, זוהי גרסו של הרב אלפסי, זל. ואם תוימר, למה שינו נוסח ברוך הזו לתקת בו לא מול ולא התיקנו בו על המילו, כמו שתיקנו בו במילו של ישראל? זה פושיה צדדית, למה לא אומרים על המילו? ואויד, למה כללו הכל בברוכו אחז ולא התיקנו בו שתי ברוכו התחילה וסויד, כמו שהתיקנו במילו של ישראל, המעל אוימר, המבורך אוימר? ואויד, למה לא התיקנו בו להטי בבדבריס וכו' וכו'. בסוף הוא מביא פה, לפיחו, וכן כוסף בללוחוס גדוילס, ושני ברוכו התיקנו. עריף אומר בו, מה המחלוקת הרן עריף? אני אומר, המחלוקת היא, מילה של גר זה מילו של ישראל או לא? הריב למד שמילו של גר זה כמו מילו של ישראל, אז לכן יש ברוכו אחז, אין שתי ברוכוס. הרן לומד זה שתי דינים, זה כניסה, איך אומרים, כניסה לדת היהודית, כמו שחסם ספר אומר, וכמו שראינו במהר"ל, שלכן אפשר לחשבן גם תרי"ג וגם את המילה של גר, כי זה שתי דינים, אבל המהר"ל שמת לב, הוסיף, איפה יקיים הגר את המילו של תרי"ג? בבן שלו. זה לא כתוב בחסם ספר. עכשיו אני אומר ככה, הוא מביא שהבאג אומר שתי ברוכס. אני שאלתי שאלה אם גר שרוצה למול את עצמם יכול למול. אבל אני אומר ככה, אם זה דין של מילה כמו ישראל, כמו שהבאג אומר פה, אז אולי לא. כל מה שהוא לא מעל, הוא עוד עקום, עזוב את הצל של שונים, שמותר לו שבס. זה הרי חידוש עוצם בנוירו, אבל פשטס הרי זה לפני מילה הוא עוד ממש אגלס גומו. אז מה שייך להגיד, אם זה מילה, אבל אם זה כרטיס ביקור, זה כניסה, אז זה לא מילה של, זה לא התרי"ג מצווה, זה כניסה לגלזון, אז אם הוא יכול לעשות את זה, למה לא? מה יש? מוסיס, למה? כמו שהוא יכול לעשות, לקבל מצווה, שיכול גם את המילה הזאת לעשות. אני אומר, זה גוף המחלוקת, הם אומרים שתי ברוכס וברוכה אחס. עכשיו, הבאג אומר שתי ברוכס. עכשיו, תראו, ביבומס, ביבומס, כתוב בתוספות, במ"ו עמוד בייס, רב יוסי בו התרתי. הוא לא רצה להתיר את הגר הזה, שמה? איפה גמרא יבומס? הוא לא רצה להתיר את הגר הזה שרק, שעשה מילה בלי טבילה. הוא צריך גם את זה וגם את זה. אז בא תויסו שם בדף מבוא ואומר, רב יוסי בו התרתי, כוסף בהג, בללוחויס, דגר שנסגייר כשהוא מהול, צורך להטיף ממנו דם בריס, וקוטן שנוילד כשהוא מהול, אין צורך להטיף, וטעמו, דקוטן שלא יהויסו לו אור לו מאוי לו, הוא נולד מהול, ואין אור למה עולם, אין צורך, אבל גר שאויסו לו אור לו, ומילוסו אינו מילו, בתור גוי, מה בתור גוי, מה יש למי, זה לא לשם גיירוס, צורך להטיף דם בריס. אז בהג עושה חילוק בין קוטן שנוילד מהול, שאפילו טופס דם בריס לא צריך, בא הטיס ששונים וחולק פה באויס גימל, אני קורא, איזו כתרה זה, וזה שלא ימל לפני זה. ותאי מדמש בדלוכו כן, כמו רב יויסי, שצריכים גם טבילו וגם מילה, זה ככה לוכה. זו כתרה דאחי איתה במסכונה, דלוכו כרב יויסי, ובשבס משמד דגר שנסגר שהוא מהול, גר שנסגר שהוא מהול, מסכת שבס, בסילן אויברים אין צורך להטיף בדם בריס. גבי לא נכל פה על קוטן שהוא מהול, וקיים לו דלוכו כבסילן, לכן נראה דוודא אין צורך. יש פה מחלקס בהג, תשע בשם הבהג, והתשע שונים. האם גר שנסגייר שהוא מהול עם צרת טיף דם בריס? מה המחלקס? זה המחלקס. האם המילה של גר זה לשם כניסה לדת ישראל, אבל זה לא מילה של ישראל, מה שמונח בתרי"ג מצווה, כמו שכתוב בחסם ספר במאמר"ל, אז אני אומר, ממילא, אם הבאג אומר שצריכים להטיף דם ברית, זה כניסה לדת ישראל, במה תיכנס? במילה שלך שאתה מהול? מה יש לי מזה? צריך חותמת, צריך שטמפל, צריך כניסה, צריך משהו, אז צריכים להטיף דם ברית. אז אני אומר, יש פה סתירה בין הבאג. הבאג פה לומד, זה כניסו, ולכן צריכים להטיף דם ברית, והבאג שהרן מביא במסכת שבת, זה אומר שצריכים שתי ברוכס. אז לכן אני רוצה לומר, שהמהר"ל והחסם ספר זה שני דינים. המהר"ל למד שאיפה הוא יקיים את האביסטוס? רק בבנו. וכל הוורד של מילה זה מה? זה כניסה לדת. וזה יכול להיות שיסבור הריף, לכן יש ברוכו אחס. וזה יכול להיות שיסבור הטיסי שוני ביבומס, לכן לא צריך להטיס.
סליחה, זה הבהג שלו, עומד שכם את הדמרית. אני אבל אומר, אחסם סופר למד שיש שתי דינים בזה. יש גם כניסה לדעת, גם כניסה לדעת, אבל הוא לא דן בגמטריה למה בבוף של ישראל מוסיף ובוב. אחסם סופר מדייס את היבץ, אז הוא אומר, לשמור לא צריך, בזמן שזה ישראל שנולד מאמא יהודית, ולשמור כן צריך, שזה נכניסה לדעת. אבל זה לא אומר שבכניסה לדעת הזאת אין מי לו כישראל. אז אפשר לסבול את שתי הדברים, גם את הבעיה שצריכים שתי ברוכס, למה? כי יש פה גם כניסה לדעת וגם מילו של ישראל, ומצד שני, להטיף דם ברית, לא יצטרכו, כן יצטרכו, סליחה, כן יצטרכו, כי יש פה כניסה לדעת. מתי זה סתירה, אם אני אומר, זה רק כניסה לדעת, ברגע שאני אומר, זה גם כניסה לדעת וגם מילו כמו ישראל, שזה סובל אחסם סופר ולא המערב, אפשר להבין שאין פה סתירה בבעיה, זה מה שאני רוצה להגיד. הבנת מה שאני אומר? בואו שתראו זאת, איחרתי גוד.